מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר. בימים האלה, קודם כל צריך לדעת שזה ימים מאוד קדושים. בין פסח לשבועות, 49 ימים שסופרים ספירת העומר, זה ימים קדושים. הרמב"ן כותב שהימים האלה קדושים כמו קדושת חול המועד. אבל, בעוונותינו הרבים, בתקופת רבי עקיבא הקדוש, שהקבר שלו נמצא כאן בטבריה, נפטרו בימים האלה עד ל"ג בעומר, יום אחרי ל"ג בעומר, 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. למה הם נפטרו? כי הם לא נהגו כבוד זה בזה. לא כיבדו אחד את השני מספיק. 24,000 תלמידים נפטרו, ובגלל זה יש לנו צער, צער מסוים, ועושים זיכרון ל-24,000 תלמידים. יש כמה הלכות שצריך לדעת אותן בימי העומר, ויש הרבה בלבול לאנשים, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות, מה חומרה, מה ההלכה. מבקשים לדעת, אנחנו נדבר בקצרה, בשתי דקות, את כל ההלכות ששייכים לימי העומר, על פי הפסקים של גאון עוזנו, מרן הגאון הצדיק רבי דוב קוק שליטה. בעזרת השם לפרט אותם אחת לאחת, כל הדברים ששמענו מפיו. קודם כל הרב אמר שבימים האלה צריך להשתדל מאוד להתנהג כל אחד יותר יפה עם האישה, האישה עם בעלה, החברים, לזכור למה נפטרו 24,000 תלמידים, לא התנהגו יפה אחד עם השני. וצריך לדעת שהימים האלה זה הכנה לחג השבועות למתן תורה. שנפטרים 24,000 תלמידים זה חיסרון בהכנה לתורה. צריכים להשלים את החיסרון. זה דבר ראשון. זה הכי חשוב, לנהוג כבוד אחד בשני. לא אדם יקנטר את השני, לא לצייר את השני, לנהוג כבוד. א', וזה דבר הכי גדול והכי חשוב, ועל זה אף אחד לא חולק. דבר שני, יש עניין לא לשמוע שירים. כל גדולי ישראל בדורות האחרונים אמרו, בימים האלה לא לשמוע שירים. אבל הרבה אומרים לא לשמוע שירים בכלל. מרן הרב קוק אומר, לא. שירים קצביים לא לשמוע, שירים של פרחנות. אבל שירים רגועים, תיקון הכללים, ניגון, שירים של הרב שלמה קרליבך, שירים של הרב קוק, השירים הרגועים האלה שהם עושים לאדם השראה, של חיזוק באמונה, של טהרה, של נועם שיח, השירים האלה, אפילו שהם מלווים בכלי נגינה, מותר לשמוע אותם גם בימי העומר, גם לאנשים צדיקים וחסידים, אין שום בעיה לשמוע אותם. זה לגבי שירים. שירים קצביים לא מתאים, שירים רגועים ועדינים, אפשר ואפשר לשמוע. זה נקרא שירי נשמה. לגבי גילוח ותספורת, גם עד יום אחרי ל"ג בעומר, שזה 34 לעומר בבוקר, לד לעומר, לד למדלת, יום אחרי המדורות בבוקר. אז יממה אחרי בבוקר, לא מסתפרים ולא מתגלחים. הרבה אנשים אומרים להסתפר, אני יכול להימנע, יכול להתגבר, להתגלח קשה לי. אנשים אומרים לרב קוק קשה לי מאוד, אני לא יכול. הרב מצא פתח היתר בדיעבד, מי שקשה לו מאוד, בערב שבת יכול להתגלח בדיעבד. אבל עדיף לא לעשות את זה. ומי שרוצה לפחות פעם אחת שנתיר לו, אז הרב נתן לו היתר בראש חודש. אף על פי שהשולחן ערוך אומר לא לעשות ככה, מי שיש לו קושי מאוד גדול, אפשר להגיד שהשולחן ערוך דיבר בעיקר על התספורת של הראש, בראש חודש אייר אפשר להקל למי שקשה לו, לסדר את הזקן. אישה, בנות, מעיקר הדין, לא צריכות לשמור את הנושאים של תספורת בעומר. בפרט אישה נשואה, היא רוצה לכבוד בעלה, כמובן, היא שומרת על הצניעות ברחוב, אבל בבית היא רוצה להתייפות לבעלה, מותר לה הדבר הזה. ילדים קטנים, כדאי לחנך אותם. בפרט שהם בגיל 8-9, כדאי לחנך אותם. אבל אם הילד מציק לו השערות וכל זה, אפשר להתיר לילדים קטנים את הדבר הזה. לקנות דברים חדשים בימים האלה, מותר לקנות דברים חדשים בימים האלה. וגם אם זה דברים שמברכים עליהם שהחיינו, הדבר הזה מותר.